כמה מוזר. אם אין כל התנגדות נשיר יחדיו בכל אחד. אין יום הולדת שמח לך ולי? ולי. לך? אין יום הולדת שמח לך לך? ולי. ולי? נרים לחיינו עוד קנקן אחד של תה. אין יום הולדת שמח לשנינו. אין מקום, אין מקום, אין מקום, מצטערים, אבל אין מקום, אין מקום. לפי דעתי יש המון מקום. זה לא מנומס להתיישב מבלי להיות מוזמן. בלתי מנומס? מאוד מאוד בלתי מנומס. מאוד מאוד בלתי מנומס. אני מצטערת. נהניתי מהשירה שלכם, וחשבתי שאולי תוכלו... את נהנית משקשות. בגלל המחמאות. את רוצה ספל תה? כן, בוודאי. היי, התכוונתי בירה שלנו? זו ילדה מקסימה. זה קורה. בספל תה. זה חביב מצדכם. סליחה שהפרעתי למסיבת יום ההולדת. תודה. יום הולדת? ילדתי, זו אינה מסיבת יום הולדת. מובן שלא. זו פשוט מאוד. בכל חודש יש... לא, רגע. אין יום הולדת זה. אם יש לך יום הולדת, אז... היא לא יודעת מה זה אין יום הולדת. כמה טיפשי. אני אסביר. יום הולדת אחד יש בלבד בכל שנה. רק יום הולדת אחד בתריסר חודשים. אבל יש 364 אין ימי הולדת. וזו הסיבה שהיום אנחנו נפגשים. אז היום גם לי יש אין יום הולדת. גם לך. איזה עולם קטן. אז אם כך... אין יום הולדת שמח. גם לי? גם לך? אין יום הולדת שמח. יש לי? כן, לך. עכשיו הביאי משאלה איתך יחדיו נשמח. אין יום הולדת שמח גם לך. מעפעף העטלף, למה הוא כה מתנשף? שם בינות לעננים, כמו טסטי מעלה עדים. אין יום הולדת שמח ומסיבת אין יום הולדת. אין יום הולדת? סליחה, אבל נדמה לי שלא הבנתי. זה פתח. אין יום הולדת שמח, אין יום הולדת שמח, אלדד!